שיעור לכל מי שאמרנו, לנשמתם ולרפואתם, להבדיל את החיים, כל החברים הקרובים. בעזרת השם, פרשת השבוע שנקרא הבא עלינו לטובה, פרשת קורח. ויקח קורח בן יצהר בן קהת בן לוי ודתן ואבירם בני אליאב ואון בן פלט בני ראובן. מחלוקת. כאשר יש מחלוקת, יש בעיות תום. כאשר יש מחלוקת, המילה מחלוקת, כאשר היא מתחלקת לשניים, המילה מחלוקת זה חלק מת. במקום שיש מחלוקת צריך לברוח כמו מאש. משה רבנו, תורתו, משה אמת ותורתו אמת. משה רבנו איש אלוקים קדוש הוא. נאמר יותר מזה על משה רבנו, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם. והנה, מגיע קורח. מה קורח בא לעשות? בא להביע דעה משלו. נכון, יש הקדוש ברוך הוא בעולם, נכון, יש חוקים ומשפטים בעולם, נכון שיש סדר בבריאה, אבל מי אמר שמה שמשה רבנו אומר זה מה שצריך לעשות? זה בסך הכל מה שקורח אומר. קורח אומר, לי מגיע יותר. מה קרה? מה, רק משה רבנו יש בעולם? גם אני פה, תתייחסו אליי. קורח רוצה יחס. קורח אומר, איפה אני פה? חולק על משה רבנו, מנסה להגיד לעם ישראל שכל מה שמשה רבנו עושה, למעשה משה רבנו עושה את זה מעצמו, חס ושלום, ולא מצד שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו מה לעשות. זה הטעות של קורח, שחושב שמשה רבנו עושה הכל מדעתו, חס ושלום להגיד דבר כזה, אלא משה רבנו עושה הכל על ידי ציווי של הקדוש ברוך הוא. פעם ראיתם בעל עושה משהו בלי שאשתו תגיד לו מה לעשות? אין דבר כזה. להבדיל, כן? האישה אומרת עושים, ואותו דבר הפוך, מה שהבעל אומר עושים, ביחד. כאשר הדברים מתנהלים בצורה אחידה, אמר לי הרב רחמים, שהדברים מתנהלים בצורה אחידה, אז יש אחדות ואין מחלוקת. החלק מת נהיה לחלק חי. ועדיין קורח מנסה להגיד לעם ישראל שכל מה שמשה רבנו עושה, הוא עושה את זה מעצמו ולא מהקדוש ברוך הוא חס ושלום. וקורח בורח בגלל הקנאה. מקנא למה הוא לא מקבל תפקיד בכיר יותר. כולם רצים אחרי תפקידים בכירים יותר. אחד רוצה את הכיסא הזה, אחד רוצה את הזה, אחד רוצה את הכיסא הזה, מלחמות בין כיסאות. כולם יושבים באותה שורה, הוא רוצה כיסא ימין, זה רוצה כיסא שמאל. על מה אתם מתווכחים, ריבונו של עולם, על מה? כולנו בני איש אחד, כולנו נמצאים באותו מקום בסופו של דבר. על מה הוויכוח? קורח מנסה לגייס את עם ישראל שיבואו איתו ויפרדו ממשה רבנו. תעזבו את משה רבנו, בואו איתי, אני יודע יותר טוב. קורח אומר, בואו איתי, עזבו את משה רבנו. אני יודע יותר טוב. אני גם כן מהמשפחה, אני מכיר את העסק. בואו איתי, כולנו כאיש אחד, מה אתם דואגים? יותר מכך, קורח לא היה סתם אדם פשוט, צריך להבין מי זה היה קורח. קורח היה אדם עשיר גדול מאוד. עשיר כקורח, אתה מכיר את המושג הזה? שמעת פעם את המושג הזה? עשיר, לא כמו שרון, כקורח. מאיפה? מאיפה לקורח היה כל כך הרבה כסף? מה, המניות עלו?
הבורסות, הביטקוין, שמיטקוין, עניינים, מאיפה? לא היה את הדברים האלה. 70 חמורים מלאים. מאיפה היה לקורח את כל הכסף הזה? ברוכים הבאים. להצלחה לרפואת כל המשפחה, משפחת ברבי. מאיפה הגיע כל ההון האדיר הזה לקורח? מאיפה? כתוב בספרים הקדושים כשיוסף, יוסף הצדיק, שהוא היה מלך במצרים, וקנה את כל מה שהיה אצל המצרים, קורח מצא מטבע אחד, שהמטבע הזה הפך את קורח בן יום לאדם העשיר ביותר. מטבע אחד מה שהיה ליוסף הצדיק. עשיר כקורח. איזה גדולה, איזו עוצמה הייתה. אבל מה קרה פה? מה קרה לקורח? מה נכנס בו? רוח שטות. קנאה. האדם השם מרחם, הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. גאווה מוציאה השם מרחם. מוציאים את האדם מן העולם, לא רק נותנים לו איזשהו דלת חירום לזמן מסוים, אלא מוציאים, העולם מקיא אותך מהעולם הזה. אי אפשר להיות פה. אדם צריך לשאוף להיות אדם ענף פשוט. זה לא פשוט להיות פשוט, הרב אמר. לא פשוט. ויקח קורח. מה הוא לקח? לקח מקח רע לעצמו. יותר מזה, מה זה רע? רע זה גיהנום. מה הוא עשה לעצמו קורח? יש פסוק שאומר, גם כי ילך בגיא צל מוות לא יירא רע. רע זה גיהנום. וקורח לוקח לעצמו מקח רע. בשביל מה עשית? בשביל מה אתה עושה את זה? הקנאה. הקנאה שלו. איך משה רבנו מצליח. איך משה רבנו עולה לגדולות. איך הוא מנהיג את העם. מה איתי? מה איתי? אני? מה אני? מה אני לא ראוי להנהיג כזה עם? הכי מתאים עליי. אני הגדול, מתאים לי. עשיר, מתאים לי. יש לי את כל הנתונים להנהיג עולם שלם. אתה חושב שמשה רבנו מנהיג מדעת עצמו ועל פי הכללים של עצמו? חס ושלום, זה מה שקורח חשב. אומר הארי הקדוש, עתיד לבוא קורח ולהיות כהן גדול. שואלים המפרשים, איך יכול להיות? קורח יהיה כהן גדול לעתיד לבוא, איך יכול להיות? אומר הארי הקדוש דבר נפלא ביותר. באמת קורח, היה לו מחלוקת חזקה מאוד. הוא נכנס למקום הכי גבוה שבן יכול להיכנס אליו, מחלוקת. ואיפה שיש מחלוקת, אדם צריך לברוח כמו מאש. ממחלוקת לא יוצא טוב. אין דבר כזה ממחלוקת יוצא טוב. שיש בעיות, תברח כמו מאש. אומר הארי הקדוש סוד חזק מאוד. נכון. אומר הארי הקדוש דבר נפלא ביותר. קורח נכון, שהיה לו מחלוקת. היה לו טענה כלפי משה רבנו, אבל הוא בא מצד של... הוא האמין בעצמו שמה שהוא אומר זה ממקום של קדושה. אני אעשה את זה יותר נכון, אני אעשה את זה יותר טוב, לא חס ושלום ממקום של לא טוב. אבל עדיין היית צריך לדעת איך לעשות את זה, ואפילו שעשית את מה שעשית, אומר הארי הקדוש, עתיד הקורח לבוא להיות כהן גדול. ולא רק כהן גדול, אלא מבני בניו יצא שמואל הנביא. כך אומר הארי הקדוש. מה זה הקנאה? מה זה ויקח קורח? מה זה ויקח? אומרים חז"ל. אומרים חכמינו זיכרונם לברכה. ויקח. מלשון צער, כך. כשאדם מגיע למצב של של צער וכך, כך זה יוצא בדיוק גימטריה גיהינום 108. כך זה 108, גיהינום זה 108. זה מה שהוא לקח לעצמו. בעשרה מאמרות נברא העולם, ככה כתוב בפרקי אבות. בעשרה דברים, קודם בריאה השמשות. בין השמשות שנבראו, חלק מאחד מהדברים, אומרת המשנה פי הארץ.
זאת אומרת שאת המכה שקורח קיבל ואת המיטה שקורח קיבל, כבר קודם בריאת העולם המיטה שלו כבר באה. מיטה מיוחדת, מיטה משונה, לא סתם מיטה רגילה. פי הארץ, האדמה פתחה את הפה שלה. מה זה הקנאה הזאת? מה זה המושג של הקנאה? אומר המדרש, קנאה, המילה, האות קוף שבמילה קנאה, אומר המדרש, קנאה זה קורח, קנאה זה קין. שקין קנאה במי? באחיו? הבל. ומה קרה? רצח אותו בסוף. הוא רצח אותו בגלל קנאה. אדם מגיע לשיא השפל המדרגה, ושהוא מגיע, שהוא נמצא במקום של קנאה, הרג אותו, רצח אותו. דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה, בגלל שהוא קנאה בו. מה, הם היו צריכים לעשות חלוקה באדמות? היה להם את כל העולם, שני אנשים לבד בכל העולם. אתה תיקח את הגלובוס הזה, ואתה תיקח את הגלובוס הזה. על מה רבו? על קנאה. הוציאה אותם מדעתם. קין הורג את הבל. קין זה המאמר של המילה קנאה. קין. ונון שבמילה קנאה זה הנחש. ואלף שבמילה קנאה זה האחים השבטים שמקנאים ביוסף. מה שנשאר לנו זה ההי. שמי זה היה שקנא במרדכי הצדיק? המן הרשע. רק במילה קנאה. יש לנו את קין שהוא מקנא באחיו, יש את הנחש שקנא, יש לנו את האחים א' שקנאו ביוסף, ויש לנו את המן הרשע שקנא במרדכי. רק במושג של המילה קנאה רואים את הראשים של הדורות שבזמן איך היו ככה. על מה? על מה ולמה? על קנאה. הקנאה מוציאה את האדם מן העולם. כל החולק על רבו חולק על הקדוש ברוך הוא. וקורח חולק על משה רבנו. אתה לא יכול לחלוק על משה רבנו. אפילו שיש לך דעה. אתה צריך לדעת איך לבוא. אתה צריך לדעת איך לגשת. אדם הולך לרב, שואל את הרב שאלה. בהנחה שיש לך איזשהו סמכא דעתך של איזושהי תשובה מסוימת. שיש לך איזשהו איקא דאמר, יש לך איזשהו עוד תשובה. אתה לא תבוא לרב בעזות ותגיד לרב, הרב אני חושב שהתשובה שאתה אומר היא לא נכונה. אלא אתה תקבל את התשובה של הרב. ומה שהרב אומר, עושים. גם אם טעה, גם אם הרב טעה, עדיין אתה צריך ללכת כמו שהרב אמר. זה הגדלות שיש ביהדות. אין לך אפשרות ללכת למקום אחר, במקום טוב. יש על מה להישען. יש על מה להישען, אחים יקרים. לכן אדם צריך לדעת להיות שמח בחלק שלו. לא כמו קורח. להיות ההפך. תהיה שמח במה שאתה, איזה הוא עשיר? השמח בחלקו. אל תחפש אצל אחרים כל מיני כאלה. וקורח סוחף איתו את עם ישראל. היה מגדולי ישראל, קורח היה מגדולי ישראל. למד תורה, הוא יודע מה זה תורה. הוא יודע מה זה כבוד התורה. יותר מזה, אהרון, היה את אהרון, שהיו צריכים להסיע את אהרון. קורח היה חלק מאלה שנשאו את אהרון השם. במסעות היו מרימים את אהרון, והאהרון היה מרים את הנושאים אותו. הם הגיעו לירדן, יותר מזה. נוסם. הגיעו לנהר ירדן, היו צריכים לחצות אותו. מה קרה כשהגיעו לירדן? אומרים חז"ל שהירדן כמו קריעת ים סוף נפתח לשתיים. עם ישראל עובר. באו הכהנים וכל אלה שנושאים את הארון, לא הצליחו לעבור. מה קרה באותו רגע? עשה הקדוש ברוך הוא נס. הארון הרים אותם, נשא אותם מעל הירדן. איזה ניסים ונפלאות, איזה קודשא בריחו נמצא איתנו בכל רגע. הקדוש ברוך הוא נמצא איתך, אתה רואה את זה בחוש. וקורח לא שם לב לזה. קורח לא רואה את זה. נו, משה רבנו, נו בסדר. לא, ההפך. עליו כתוב על משה רבנו, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם.
ואתה מנסה לחלוק על משה רבנו? מאיפה נכנס לך ההבנה הזאת? מאיפה התחלת להבין שזה מה שאתה עושה זה נכון? יותר מכך, אם התורה באמת הכירה את קורח, ומשה הכיר את קורח, וכולם הכירו את קורח, למה התורה בזמן שקורח למד תורה, שואלים חז"ל, למה התורה שהוא למד לא שינתה אותו? איך התורה לא השפיעה עליו? הרי חז"ל אומרים שקורח ישב ולמד תורה, איך התורה, כוח התורה, לא השפיעה עליו? הרי מה העניין של ללמוד תורה? שמה אדם לומד תורה? לדעת, ללמוד, ולמר, לשמור ולעשות ולקיים. אז איך יכול להיות, צור שאול ומשכם, איך יכול להיות שקורח שהוא יודע מה זה לימוד תורה? איך יכול להיות שכוח התורה לא השפיעה על קורח לטובה? ככה שאל אותי הרב יחזקאל דוד. שאלות. מה קרה לו? הוא למד התורה יפה מאוד. הוא ידע את התורה יפה מאוד. ידע את הפירושים נפלא מאוד. נכנסה בו הקנאה. לי מגיע תפקיד בכיר יותר. לא רוצה לשבת באופוזיציה, רוצה לשבת בקואליציה. לא מספיק לי. אתה מתחיל עכשיו... תתעסק בעניינים שאתה צריך להתעסק. מה אתה מרים את הראש מעל הספר? כוח התורה אמורה להשפיע על האדם לטובה. מה קורה לקורח? קורח למד תורה. איך התורה לא משפיעה עליו? התורה מעדנת את האדם. הייתה בעיה אחת לקורח. קורח היה מוגדר, אומרים חכמינו זיכרונם לברכה, היה ליץ. היה מזלזל בדברי תורה. אתה והציצית שלך, ציצית. של מעצר ציצית קטן. פתיל תכלת, אין לכם פתיל תכלת, יש לכם פתיל תכלת. תתחיל לזלזל במה שמשה רבנו אומר. מצוות ציצית, מצוות זה. מה אתם מאמינים למשה זה משה? מה משה חושב שהוא יודע הכל? משה זה. בית מלא ספרים. בית מלא ספרים. אדם צריך להבין שהוא לומד תורה, התורה משפיעה עליו לטובה. אבל מתי היא משפיעה עליו לטובה? אך ורק כאשר אדם מבין שהתורה היא נותנת לו כלים להסתכל קדימה ולא חס ושלום שתזלזל בה. ועם קורח, עם כל הגדלות שלו שהיה נושא את ארון הקודש, לא הרבה הצליחו להרים, היו נושאי הקודש, וקורח היה חלק מהם, מהנושאי ארון הקודש. הארון הרים אותם, ארון הקודש הרים אותם, הם לא צריכים אפילו לסחוב אותו. עדיין נפל ולא הצליח לעמוד בזה. כי מי שמזלזל בתורה, אין לו תוצאות נכונות. אי אפשר. אדם צריך להבין. אדם לומד תורה, שב תלמד תורה כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה שתלמד תורה, לא כמו שאתה חושב שאתה צריך ללמוד תורה. עד לזלזל בתורה, עד לזלזל בדברי חכמים, עד לזלזל בצדיקים, עד לפה. אתה יכול לזלזל בי, תגיד אתה מה שאתה רוצה, אתה זה, תגיד על הרב זה, מה שאתה, הרב ימחל לך. תבוא לרב, תפגע ברב, הרב ימחל לך. אבל יש נקודה שפה אתה לא עובר אותה. מהי הנקודה? עד התורה הקדושה. אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. תגיד מה שאתה רוצה. אני אמחל לך. אתה יודע שאני אמחל לך. עשר אחד. אבל אם אדם ידבר על התורה הקדושה, אתה משחק באש. פה אין משחקים. אתה לא יכול לבוא לצדיק ולהגיד לצדיק, תורה שלך כלום. עד לפה. עד התורה הקדושה. זלזל ברבנים. אתה לא מסוגל לזלזל ברבנים, הגמרא אומרת, אדם שמזלזל בדברי החכמים, אין תרופה למכתו, השם ירחם. אין תרופה למכתו. אדם שאחר דיבר על תלמיד חכם, לא משנה מי זה תלמיד חכם, הרב שלך, לא הרב שלך, לא משנה מי. דיברת עליו משהו לא טוב, אומרת הגמרא, אין תרופה למכתו. זאת אומרת, הוא הולך לרופא, אומר לו, שלום, אני קוראים לי פלוני אלמוני, אני חש לא טוב, מה קרה? סתם דיברתי על איזה רב אחד וזה. אין מרשם לזה.
אומרת התורה הקדושה, אין מרשם לזה, אין תרופה למכתו. אתם יודעים מה זה אין תרופה למכה של בן אדם? תתחיל לספור את הימים שלך. הנה ימים באים. זה נגמר, אין. וקורח לא רואה בעיניים, הוא הולך דוך עד הסוף עם מה שהוא חושב שזה נכון, לא ממקום רע, אומר הארי הקדוש. אומר הארי הקדוש, קורח עתיד לבוא ולצאת כהן גדול לעתיד לבוא. קורח! כהן גדול הולך להיות. יותר מכך. איך אנחנו מחברים את זה? שאל אותי הרב אלון, שליטה, שאלות. הוא אומר, כן, אבל איך זה קשור לזוגיות שלנו? יש לו שאלות. איך זה קשור לזוגיות? לא הבנתי איך זה קשור. הוא לא הבין איך זה קשור. אבל אם הוא נתבונן ונראה איך זה כן קשור לזוגיות, זה נפלא ביותר, זה ממש פאזל. כשאדם נכנס הביתה, לפעמים אין לו תקשורת עם האישה. חייב לדבר. אתה לא יכול להיכנס הביתה, הראש עכשיו כל מיני עניינים וכל מיני סידורים בראש, איך לנהל את החיים, איך זה, איך פה, איך שם, כל מיני דברים צצים לאדם לראש. להתקדם בחיים, לעלות ולהתקדם. הלו, תעצור רגע. נכנסת הביתה, יש מזוזה. משקוף, דלת, ידית, ראיתם כמה דברים? בשנייה אחת. משקוף, דלת, ידית, מזוזה, יש לך מלא זמן עד שאתה נכנס לבית ולהגיד לאשתך שלום. אבל פעם ניסיתם להיכנס לדלת של הבית בלי ללחוץ על הידית ולהיכנס ככה ישר לבית? מה קורה? אתה תקבל את הראש איפה? בדלת. בשביל להיכנס לבית האדם צריך לדעת שהכיפוף הראשון שלו היא בידית. הידית נותנת לך רמז קל. תתכופף טיפה כשאתה נכנס לבית. תתכופף טיפה. אל תבוא לי עם דלת אמריקאית שמסתובבת ככה. אל תשחק איתי משחקים, אל תנסה לסובב אותי. אתם מכירים את הדלתות האלה? לך אין ידית בכלל בדלת. ברוך השם, הדלת שלי תמיד פתוחה. אדם צריך לדעת, הידית הזאת, אדם צריך לדעת להתכופף. כופף, סימן קטן. נכון שאתה עסוק בחיי היום-יום שלך, נכון, ברור, אין שאלות על זה. אבל יש פה מה שנקרא דמות, שנקראת אישה. והיא רוצה, ממה היא רוצה מהגבר? יחס. יחס, זהו. אתה חושב שאתה לא מסוגל עדיין להביא לה את היחס? אל תכנס הבית. אל תכנס הבית. חכה עוד 5 דקות בחוץ. תלמד תורה בטלפון שלך. היום ברוך השם, תשתבח שמו, כולם מקיימים את איגרת הרמב"ן. מה איגרת הרמב"ן אומר? כשאדם הולך, צריך שהעיניים שלו איפה יהיו? והיום אני יכול להעיד, השתבח שמו לעד. השתבח שמו לעד, אנחנו נמצאים בשנת התשפ"א, 2021, לא תראה אדם אחד ברחוב שלא הולך עם העיניים ככה למטה. ממש לקיים את דברי חכמינו. איך העיניים של האדם כל היום למטה השתבח שמו, כל היום ככה. פאק, אין תקשורת, הכל להם רובוטיקה. זה מפחיד. אדם מדבר עם אשתו בבית דרך הטלפון. מה עמית, שתכין לי בבקשה קפה. שנייה, כוכבית, סליחה, כפכף מידה 37, רץ לכיוון שלך, אל תתכופף, תודה רבה. תגידו, איפה אנחנו נמצאים? בוא נתעורר. אדם נכנס הביתה, שלום אשתי, אתה מלכה שלי, אתה מלך. אם אתה מרגיש שאתה מלך, אשתך מלכה. אל תחפש עכשיו את המשפט הידוע, כמו שכולם אומרים, אתה רוצה להיות מלך, תעשה אותה מלכה. אתה רוצה להיות מלכה, תעשי אותה מלך. אחלה משפטים שבעולם. אל תיצור משפטים, תיצור מציאות. תהיה מלך. קשה לך לעשות את המלכה? תהיה מלך. אבל איך מלך מתנהג בבית? כמו באמת מלך? שאל את עצמך את השאלות האלה. איך מלך מתנהג? אל תעשה, אתה לא רוצה לעשות את המלכה? אין בעיה. תעשה את עצמך מלך. איך מלך מתנהג בתוך הבית? אכפת לי, תביא לי את ה... איפה אתה הולך? תעצור לך במנועים. כל דבריך בנחת שאדם צועק לא שומעים אותו.
רגוע, תוריד, נשמה, תוריד. כבד אותנו. קורח עושה רעש, פרשת קורח. בואו איתי עם ישראל, עזבו את משה רבנו, עזבו אותו. די, מספיק לו, אני יותר מתאים לתפקיד. תסתכלו עליי, אני מתאים לתפקיד, בואו איתי, אני אדם עשיר, קורח, עשיר כקורח. ממה הוא התעשר קורח? ממטבע אחד שהוא מצא באדמה שהיה שייך ליוסף הצדיק שקנה אז את הסחורות במצרים. מטבע אחד. עשיר כקורח. לא עשיר כמו נתנאל, עשיר כמו קורח. לכן, אדם צריך להבין, כאשר הוא לא מחובר לאשתו, כמו שהרב אלון אומר, איך זה קשור לזוגיות, הוא צריך להבין, אולי זלזלת, אולי לא נתת מספיק אהבה, אולי לא פרגנת לה מספיק. ואותו דבר הפוך. הגבר הוא גם, דרך אגב, אולי הנשים, אלה שרואים שידור חי, אולי הנשים לא יודעות, אבל אני אגלה לכם סוד, הנשים היקרות. גם הגבר הוא בן אדם. כאשר הוא מציג את עצמו כבן אדם, גם הוא בן אדם. והאדם צריך לדעת לאהוב אחד השני, לא לזלזל אחד בשני. וזה מה שקורח, בדיוק מה שקורח עשה, הפוך לעשות. אל תזלזל בתורה, אל תעשה צחוק מהתורה. האישה היא התורה. רבי עקיבא היה דתי חזק, ושמעתם על רבי עקיבא? היה דוסי, שומר שבת, דוסי! רבי עקיבא! שמעת על רבי עקיבא? דתי. שומר שבת, חגים, ציצית, היה לו זקן, לבוא. 24,000 תלמידים, הקטן שביניהם 5 תלמידים האחרונים. רבי שמעון בר יוחאי, רבי בעל הנס, דרך אגב היום, זה ההילולה של יונתן בן עוזיאל, התנא הקדוש יונתן בן עוזיאל, זכותו יגן בעדנו ועד כל עם ישראל. סגולה גדולה לזיווג, מי שרוצה להתחתן, ברוך השם, נראה לי, אל תפחדו, אז מי שרוצה להתחתן. שאנשים אומרים, לא, עזוב אותם, לא מתקרב ליונתן בן עוזיאל, לא מתקרב אליו. סבך אותי עכשיו עד לפה. ללכת, להתפלל, התנא הקדוש יונתן בן עוזיאל, התרגום, יש תרגום. כל חיבר את התרגום. אלא אדם צריך לדעת ולזכור. לא רק לא לדבר לא יפה חס ושלום לאישה, או ההפך. אלא ההפך, פרגנו אחד לשני. זה ויטמינים לחיים. אנשים לפעמים מכניסים את עצמם לבית סוהר בבית שלהם. אני לא מדבר איתה. תגיד לי, אתה שומע את עצמך, אה? מה אתה חושב, שמישהו ישחרר אותך פה בערבות? אף אחד לא יודע שהכנסת את עצמך לבית סוהר. אתה יושב בחדר, אני לא מדבר עם אשתי. תגיד לי, אתה נכנס לך חמצן למוח? לא הבנתי. אתה עכשיו לוקח אזיקים, שם לעצמך בידיים, ונכנס לחדר, אתה אומר, אני לא מדבר עם אשתי. נו, והם עד מתי? עד יעבור זעם. מי קובע את הזעם? אז למה אתה מכניס את עצמך לבית סוהר? תוציא את עצמך מזה. תפתור את הבעיה. ואותו דבר הפוך. פרגני לבעלך, פרגני לה ביחד. החיים הם קצרים, אם יש נתנו כצל עובר. מה זה כצל עובר? אומרת הגמרא, כמו הכנף של הדבורה. זה החיים שלנו. אחרי 120 של האדם יראו לו את כל הסרט של החיים שלו. מומלץ, בסוגריים. לקחת פופקורן גדול, ואחרי 120 לשבת, אני לא יודע אם אתם תשבו על ספה של דוקטור גמבה. אבל על איזה ספה שתזכו לשבת, על גחלים או על הכיפאק, ולשבת ולראות את כל הסרט של החיים שהאדם עובר. לפחות בוא נמלא את הסרט הזה בדברים טובים, שלא יהיה לנו בושה לראות מה שעשינו ועברנו כל החיים, כי בסוף אנחנו נראה וניתן דין וחשבון על זה. אדם שגורם חס ושלום ההפך להזיל דמעה מאישה, אתם יודעים איזה צער זה, השם מרחם? אדם צריך לדעת, כמו שקורח זלזל בתורה, אנחנו עושים בזוגיות בדיוק הפוך. לפרגן, לתת, לאהוב, תשקיע! ברגע שאין הערכה, אין הבנה ואין חום, אדם צריך להבין.
צריך לדעת להעריך. ברגע שהאדם גם מעריך את עצמו, הוא יודע גם כן להעריך את האחר. להעריך, פרגן לאחר, מה קרה, מה קרה? למה לא להעריך את האחר? יותר מזה, מסופר על הנביא אלישע. שמעתם על אלישע הנביא? מה היה אלישע הנביא? מה הוא היה? דתי. חזק. אלישע הנביא, קודש הקודשים. קודש הקודשים. מי זה היה הרב של אלישע הנביא? מי זה היה הרב של אלישע הנביא? אליהו הנביא. היה הרב שלו. הלומדים ביחד תורה. אחרי שאליהו הנביא עולה השמיימה, וכולם רואים את הדבר הנפלא הזה, שאלישע עולה השמיימה, שאליהו הנביא עולה השמיימה. אלישע נשאר הוא ותלמידו גחזי. נו, מה קרה איתו? סיפור מאוד מעניין שכולם מכירים. עם האישה השונמית, כולם מכירים את הסיפור הנפלא הזה. כאשר האישה השונמית, שהיא הייתה ברוך השם, השתבח שמו לעד, כסף לא יחסר, מטבעות, השתבח שמו כחול, שטר הכחול, כחול אשר על שפת הים, לא חום ולא אדום, כחול, נגיד השטר הכחול, כחול, אבל לא ככה שוכב, עומד, כחול אשר על שפת הים, לא חסר לה כלום. ואותו אישה אומרת לבעלה, תקשיב, איש קדוש עובר עלינו. איפה את יודעת? מה, את עכשיו נכנס לך רוח הקוטג'? מאיפה את יודעת? אתה איש קדוש, איש לא... מאיפה זה בא לך עכשיו שמע ישראל? מאיפה? אחר כל מי שעובר את יודעת איזה איש הוא? זה איש קדוש. מאיפה את יודעת? כי יושבים לאכול צהריים, כולם יושבים לאכול צהריים, אלישע הנביא כל פעם היה עובר שמה, היו מגיעים זבובים, מהחום, היו מגיעים זבובים ליד האנשים. נוחק פה למישהו. עוצר, זה האנשים, תחנות. מזבב, מה זה זבוב? מזבב זבובים. חוץ מבן אדם אחד לא עבר לידו זבוב ולא נגע בו זבוב. מי זה היה אותו אדם? אלישע הנביא. גם הזבוב הקטן יודע שהוא לא יכול להתקרב לאדם קדוש, כי גם זבוב הוא יצור של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא לא ייתן לזבוב לגעת באלישע הנביא. ידעה אישה השונמית, זה איש קדוש, אומרת לבעלה, איש קדוש, איש אלוקים קדוש הוא. נו, מה אישה השונמית? במקום שכל פעם הוא יבוא לפה ככה ויסתובב וזה, בואו, יש לנו ברוך השם, יש לנו אפשרות. בואו נבנה לו איזשהו... איך קוראים לזה היום? על יד גג. בייסמן. שיושבים בחדר הזה, איך זה נקרא? ג'עלה. תחזינה. נעשה לו איזשהו חדר כזה... זולה, נעשה לו איזה חדר יפה, עם פופים, ככה יפה, קצת מעברר, עשינו לו מקרר קטן, שיהיה לו מים קרים, צוננים, הוא מגיע מהדרך, חם, אדם קדוש, צריך לכבד אותו. לא כל אחד זוכה לפגוש באיש קדוש ולכבד אותו. זה זכות לאדם שפוגש באיש קדוש. רק שנבין את ההגדרות האלה. כמה, אם אני אשאל עכשיו כל אחד ויושב פה, טוב יש פה ברוך השם כמעט 500 איש, אבל אם אני אשאל כל אחד ואחד, פגש לאיש קדוש היום? פגש לאיש קדוש. כמה אדם פוגש איש קדוש כל יום? או שאתה נמצא בעבודה, או שאתה נמצא בבית, או שאתה נמצא מקסימום פה. נגמר. אבל כשאתה פוגש אדם קדוש... פגשנו את הרב. לא, תודה רבה, זה רצכולם מצוות. אבל כשאדם מבין, אל תחשוב עליי אפילו לרגע. אדם צריך לדעת, כאשר אדם נפגש כבר עם איש קדוש, תנצל את הזמן הזה. תבקש ברכה. ברכה קטנה. אתם יודעים מה זה לקבל ברכה מאדם קדוש? הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד, ויש פה אנשים פה עכשיו בתוכנו שיכולים להעיד שמיים וארץ שהיו אצל קדושי העליון, שמה שהרב אמר קדוש. דברים מעל הטבע. דברים מעל הטבע, אי אפשר להסביר את זה.
אני יכול אפילו לספר לכם על עצמי. שאדם קדוש אמר לי פעם ככה וככה וככה, בום, קרה ככה וככה וככה. איך אתה מסביר את זה? מה, הוא ניחש? מה, הוא קוסם? מה, גילו לו? זה עוד לא היה בכלל. אחר כך זה קרה, איך הוא ידע? הצדיק, יש לו צינור שישר מחובר לקדוש ברוך הוא. אי אפשר לנתק את זה. ומה שהצדיק עושה, אומר, צדיק עוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. ואותו אלישע הנביא נכנס אליה הביתה, לאישה השונמית. אחרי שהוא יצא ממנה, מה אמר לה? כתוב, ויהי היום. אומר הנביא, מה זה ויהי היום? איזה יום זה היה? איזה יום זה היה? יום ראש השנה. אמר לה אלישע הנביא, שונמית היקרה, תודה רבה סגני מצוות, שונמית היקרה, מלך אל המלך. מה זה מלך אל המלך? מה זה מלך? מה הנביא אומר לנו פה? מה אני מבקש את הקדוש ברוך הוא? אמר הרב הגאון, איש האשכולות, הרב לירון שליטה, מה לך אל המלך? מה את רוצה מהקדוש ברוך הוא? מה שתבקשי, אני אברך אותך, וזה מה שיהיה. צדיק אף פעם לא נשאר חייב. אדם שהוא באמת צדיק, לא נשאר חייב לאף אחד. זה יכול להיות בברכה, מספיק שהצדיק בירך אותך. הוא אמר ויהי, הוא צירה ויעמוד. מה אמרה לו השונמית? האישה השונמית? תכין לי בבקשה בארגז יורו, דולרים, לירות סטרלינג, שטרות לא מסומנים, זה מה שהיא ביקשה. מה אמרה לו האישה השונמית? אמרה לו האישה השונמית, בתוך עמי אנוכי יושבת, אני לא צריכה כלום. תודה רבה. תודה רבה לרב שרצה וחשב אולי לתת, אני לא רוצה שום דבר. מספיק לי שאני יושבת פה בתוך העם ישראל. בתוך עמי אני יושבת, מספיק לי. ככה? כזה סוג של בן אדם אתה? ישר אמר גחזי, התלמיד של אלישע הנביא, רץ אליו ואמר לו, הרב, אין לה ילדים. הרב ברך אותם. אישה מבוגרת, בעלה מבוגר היה. לא בן 20, לא בן 30, מבוגר. זה משהו מעל הטבע. בירך אותה. ואמר לה, אם ירצה השם, בעזרת השם אני מברך אותך שעוד השנה יהיה לך בן. אתם יודעים מה זה לברך אישה מבוגרת מבעל מבוגר, להגיד לה שהשנה יהיה לך בן? אלישע הנביא מוציא את זה מהפה וזהו, זה נגמר. מעל הטבע. מעל הטבע, אי אפשר להסביר את זה. ובאמת לאחר שנה, מה קרה? נולד לה בן. והבן הזה גדל וגדל עד שהגיע לגיל 8 שנים. ולאחר 8 שנים הוא בא לאבא שלו, אמר לו, אבא, אני רוצה לעזור לך קצת, לעשות בקציר ככה, לא לעבוד בבנק. איפה לא? בקציר, עובדים פה, עובדים שם, רוצים לעבוד בקציר. אבא, אני לא מרגיש טוב, כואב לי הראש. אבא, כואב לי הראש יותר חזק. אבא, אני מרגיש שאני מתעלף. אבא, אני מרגיש שאני מתמוטט. מיד, האמא לקחה אותו את הילד. לא חיכתה. רץ אמר לי עליה, תגע לקחה את הילד, השכיבה אותו. ניסתה להעיר אותו. ואותו ילד נפטר מן העולם. מה עשתה? מיד. רצה למי? לאלישע הנביא. אמרה לאלישע הנביא, אני מתחננת אליך, הבן שהתפללת, שבא לי לעולם, הבן היחיד. ברכה נשמתו, מה אני עושה עכשיו? מה אני עושה? הבן היחיד שלי. מה עשה אלישע? נתן את המקל. היה לו מקל, נתן את זה לגחזי. אומר הנביא, לקח גחזי את המקל. מה עשה איתו? צחוקי! בוא נעשה אותו. הלך עם המקל. אמר לו, תקשיב, קח את המקל הזה, שים אותו על הילד.
תאמין במה שהרב אמר, וזה מה שיהיה, אל תנסה להתחכם. מה שהרב אומר קדוש. מה עשה גחזי? לא האמין במקל הזה. לקח את המקל, הכלב, פגר. רק גחזי הולך, לוקח את המקל, סך הכל הם חמודים, לוקח את המקל ומשחק איתו משחקים. מה זה המקל? אולי מקל סנוקר? מקלות? מה זה המקלות האלה? אומר הנביא, ראה כלב ברחוב, אמר, אלישע אמר שהמקל הזה מחיה מתים. איזה מחיה מתים? מה מחיה מתים? תגיד לי, מה אתה יוני הקוסם? מה זה עם המקל מחיה מתים? אדם חושב שעם השכל הוא יכול להבין, אבל האמונה מגיעה רק כאשר והשכל נגמר. כשנגמר השכל, אז